את ההצגה קידוש של שמואל הספרי ראיתי כנערה צעירה בשנות ה-80. אני זוכרת את הרושם החזק שהשאירה עליי ההצגה. מעולם לפני כן לא ראיתי על בימת התיאטרון בארץ דמויות שחופשות כיפה סרוגה ומחזה העוסק בדברים שמעסיקים אנשים ממגזר שאני אז הכרתי כל כך טוב. זה הדהים אותי. היום אני יודעת שלא רק אותי זה הדהים. שנות ה-80 אכן היו שנים שבהן לראשונה הופיעו על בימות התיאטרון בארץ דמויות של אנשים שומרי תורה ומצוות כדמויות דרמטיות ראשיות. כיצד זה קרה? ולמה דווקא בשנות ה-80? על כך בהרצאה תיאטרון כהלכה. אני צביה אוברמן, מחזאית ובמאית, ואני מקווה שתיהנו.